כשהתחלתי לחשוב מה זה מחויב ואפשרי לעשות את זה, אז הבנתי באמת שהכל אפשרי. ואז פתאום התחילו להיות לי המון מחשבות שהן אפשריות שהן רעות, כי אם פעם יכולתי לעצור אותן, עכשיו כאילו, אם הכל אפשרי, כי פעם אמרת, לא, לא, זה לא אפשרי, זה לא אפשרי. נגיד שבא לך פתאום פחד שאומר לך, אולי אני יכול לסרטן, אז פעם היית אומרת, לא, זה לא אפשרי, אני בריאה, אני אומר, לא, אולי זה כן אפשרי. עכשיו זה הכל אפשרי, ואז פתאום עלה לי המון פחד. אוקיי. ומה שאני הבנתי, שאני רוצה שהמציאות תהיה בדיוק כמו שאני חושבת, שלא תשתנה כאילו. שלא תשתנה, זה דווקא תשתנה ככה. אז קודם כל, תסתכלי, כשבן אדם יש לו יותר דמיון, יש לו גם יותר פחדים, אבל בצד שני גם יש לו יותר פתרונות. כי את אומרת, בא למחשבה, אולי אני יכול לסרטן, לא, זה לא אפשרי, אתה גם אימא, זה לא אפשרי, אולי זה כן אפשרי. ובצד שני, אבל בצד שני שאת חושבת על זה, תגידי, ואולי זה אפשרי שיש לי בגוף, גוף מיוחד שדווקא הוא, יש לו תרופה נגדית לסרטן. כאילו, אם את כבר מדמיינת שהכל אפשרי, אז גם הכל אפשרי, אז בסוף זה אמור להתאזן אצלך. כשהכל אפשרי ממש, אז בסוף זה אמור להתאזן. זאת אומרת, הכל אפשרי שיהיה טוב, והכל אפשרי שיהיה רע, אז בסוף אתה משווה. כאילו, הכל אפשרי שיהיה לך רע, אבל אם באמת הכל אפשרי, אז גם הכל אפשרי שאולי בדיוק בגלל זה יהיה לך טוב, אולי בכלל לא יהיה, אולי אפשרי שיהיה לך שתחיל לנצח, לא יודע מה, יכול להיות מלא דברים. אוקיי, מה אתם אומרים על הנושא הזה? על הנושא, אני רוצה שנדבר על הנושא, שבן אדם בודק את האפשרי והמחויב, הרבה פעמים זה מכניס אותו ללחצים. כן, אני רוצה לדבר. כן, שיגעון, מה זה שיגעון? לחץ. בואי דברי על זה. כן, דברי על זה. יש לי מצבי, למשל, שאני הולכת בבית מחדר לחדר, ואני שואלת את עצמי, איפה, מה את בטוחה שאין משהו בדרך? כאילו, איך אני יכולה בטוחה? וזה מרגיש לי שיגעון. אבל זה שיגעון, נכון, זה שיגעון. אבל מצד שני, אני לא בטוחה שאין משהו. נכון, זאת האמת. אז מי המשוגע? ההוא שמאמין או הוא שומר את האמת? אני לא חושב ש... וואי, זה ממש... זה נכון, זה נכון. זה נכון. אבל השפיעות מצד. שואלי עם השפיעות. לא, לא תולי גם בשפיעות. אני רוצה להסביר. האין שכל הוא שלמו, הוא עשי השיגעון. לא מתכחש לזה, הוא השיגעון הכי גדול בעולם, הוא השיגעון הכי גדול בעולם. כי כל המשוגעים בעולם, עדיין יש להם קצת שכל. אבל אם את אומרת, אולי כל מה שאני יודעת לא נכון, את יותר משוגעת ממשוגע הכי גדול. בעיקרון, זה נכון, זה הכי שיגעון. אחרתי שזה גם השפיעות הכי. מצד שני, מי מחליט מה זה שיגעון? אולי זה הכי חכם, מה את הכי משוגע? זהו, אני לא יודעת. השאלה גם מה אכפת לך אם זה שיגעון או לא. גם נגיד שזה שיגעון בזמן. זהו, זה בגלל הפחד, זה בגלל... בואו נסביר לכם למה הפחד, כי הבן אדם עושה את החיים שלו לפי הנחות יסוד. הוא מנהל את כל החיים לפי הנחות יסוד. אתה שותה מים מהברז, אתה מניח שזה לא מורעל, אתה עובד, אתה מניח שתקבל משכורת. כל החיים שלך בנויים על זה שאתה הופך את האפשרי למחויב. קודם כל, איך זה עובד? קודם כל, מחויב לך שאתה רוצה כסף, ואז אתה מחויב, ואז אתה מרגיש מזרע, ואז אתה אומר, לא, נכון שמחויב לי שאני רוצה כסף, אבל מחויב לי ששם ייתנו לי משכורת. ואז שאומרים לך, רגע, ומי אמר שיתנו לך משכורת? אולי ידפקו אותך, אתה אומר, רגע, אני מרגיש רע. למה? כי אתה עדיין לא מחויב לקבל את המשכורת. הרע הוא בגלל הקונפליקט, שמצד אחד אני בטוחה שאני רוצה משהו, ומצד שני לא בטוחה אם יקרה או לא, נכון? לא דבר. אני בטוחה שאני רוצה, ואני לא בטוחה אם זה יקרה. אבל אם אני לא בטוחה בשום דבר, אז לא יכול להיות לי רע. מה הבנת? את הבנת את הנקודה? אם את גם בטוחה וגם לא בטוחה, את אומרת, אני בטוחה שאני רוצה לחיות. עכשיו יש לי מלא מחשבות, אולי אני אמות, אולי אני אמות, אולי אני אמות. אבל זאת האמת, אולי אני אמות. אז רע לי. לא. לא רע לך כי את אומרת אולי אני אמות, רע לך מזה שאת אומרת שאת בטוחה שאת רוצה לחיות. הרע הוא לא בגלל שאמרת את האמת שאת לא בטוחה מה יקרה לך, הרע הוא בגלל שאמרת שאת בטוחה שאת לא רוצה שזה יקרה לך. אז כל זמן שאני ארגיש שהעולם הזה הוא אמיתי, ואני רוצה שיהיה כמו מחויב. שאני חושב, מחויב. לא, הוא אמיתי אבל לא מחויב. הוא אמיתי באופן יחסי. אם אני רואה פה קיר, אני אתנהג לפי מה שאני רואה קיר. אבל זה לא מחויב. כאילו, תאמין למה שאתה רוצה, רק אל תאמין לראשון. אומרת, כאילו, אתה רואה קיר, אל תיכנס בקיר, יש קיר. אבל את כל החוויה עצמה, תבין שכל זה זה מתוך מקום של אפשרי ולא מחויב. יש עוד איזה משהו? רגע, שנייה, היא רוצה לי משהו. מה את אומרת? כל זמן שאני אבין? לא יודעת, אני
כל מה שנראה שם, למה זה אמיתי, אז זה מחויב, שהוא מחויב, שמשהו אמיתי. אוקיי. אז אני תמיד יהיה לי את הפחד. כל זמן, הפחד קיים, כל זמן שאת אומרת לעצמך שמחויב שאת רוצה שיהיה משהו מסוים. את אומרת, מחויב לי שאני אהיה בריאה. מחויב לי שככה וככה. אם זה מחויב לך, ומצד האמת, זה לא באמת מחויב שזה יהיה ככה, כי זה רק אפשרי שזה יהיה ואפשרי שלא, אז יש פחד, נכון? אם אתה אומר, אני מחויב לי להיות בריא. אבל מה לעשות? שזה שתהיה בריא, זה לא מחויב, זה אפשרי, אתה יכול להיות חולה. אז מה קורה? נוצר פחד. כי מחויב לך שתהיה בריא, אתה רוצה שתהיה בריא, אבל לא באמת מחויב שתהיה בריא, ואתה יודע שלא מחויב שתהיה בריא, אז אתה מפחד, אולי לא יהיה בריא. אז לא עדיף לעבוד על התפיסה הזאת? הכי עדיף זה להגיד את האמת. אז תגיד את האמת. עדיף, תגיד את האמת. מה האמת? האמת היא שלא מחויב שאני אהיה בריאה, וגם לא מחויב שצריך שאני אהיה בריאה. זהו, בזה פתרנו את הבעיה. ונגיד, ואפשרי שאני אהיה בריאה, ואפשרי שאני רוצה להיות בריאה, ולכן אני אנסה להיות בריאה. לא מחויב שאני אהיה בריאה, אבל גם לא מחויב שאני צריכה להיות בריאה. אפשרי שאני אהיה בריאה, ובמקרה גם אפשרי שאני רוצה להיות בריאה, אז אני פועלת לפי זה שאפשרי שאני רוצה להיות בריאה. אני חובה רצון להיות בריאה, אני יודעת שאפשרי שאני אהיה בריאה, אז אני פועלת בהתאם, אבל אני יודעת שזה לא מחויב שאני אהיה בריאה, וזה בכלל לא מחויב שאני רוצה להיות בריאה. מה הבנת? שלא מחויב... יש שם שני הצדדים. לא מחויב שאני אהיה בריאה, ולא מחויב שאני ארצה בכלל להיות בריאה. נכון. ולא מחויב... ובצד שני, אפשרי שאני אהיה בריאה, ואפשרי שאני ארצה להיות בריאה. אז לכן אני הולכת להיות בריאה, אבל זה רק כאפשרי, לא כמחויב. ואם זה נגיד, נגיד יש את הפחד עם המשפחה שיקרה משהו, נגיד לילדים. זה... אפשרי באמת שיקרה משהו, אז גם. האם זה מחויב שהם יהיו בריאים? לא. לא. האם זה מחויב שבכלל כדאי שהם יהיו בריאים? גם לא, אולי יותר טוב שיקרה להם משהו. אולי. יש לך שליטה? לא מחויב. לא, עזוב, אנחנו הולכים על המחויב האפשרי. עכשיו, את אומרת, רגע, אבל אולי אפשרי שיקרה למשהו, אבל אולי יקרה למשהו, נכון, אולי יקרה למשהו, זאת האמת. אבל בצד האמת, גם, אז מה אם יקרה למשהו? מי אמר שזה רע? לא יודעת, לא יודעת, אם את לא, באמת לא יודעת, אז את גם משתח... אז אין לך שום בעיה. אבל בצד שני, אפשרי שהם יהיו בריאים, ואפשרי שאני ארצה שהם יהיו בריאים, ואז אני יכולה לגרום להם להיות בריאים, אבל זה רק בתוך אפשרי, לא בתוך מחויב. מה הראת? הכל אפשרי, אז זה פותר לי את כל הבעיה. כי איך? שכל אפשרי. נגיד שמפחדת של הילדים שלך יקרה משהו, איך את מתמודדת עם זה? את חושבת, חושבת, אפשרי שפתאום ימותו, איך מתמודדים עם זה? אלף כל, זה לא מחויב שזה רע. נכון, נכון, זאת התשובה, התשובה, זה האמת. האמת היא שאפשרי שזה יקרה, והאמת היא שגם לא אפשרי שזה, שגם אפשרי שזה טוב. זאת האמת. אם את לא יודעת, אז זאת זה טוב. אז זאת שאלה בכלל. ובו זמנית, את רוצה שהם יהיו בריאים, אבל זה אפשרי. אז את יכולה להזדהות עם זה, אבל כאפשרי. אתם רואים? זה כל מה שאנחנו רואים בקיום. הכל, הכל. כל ההתקשרויות, כל ה... נכון, נכון, הכל. אפשרי שיום אחד לא תהיה לי יד, אבל אפשרי שזה גם בסדר. אבל אפשרי שאני ארצה שתהיה לי יד, ואפשרי שתהיה לי יד. וגם זה בסדר להזדהות עם זה, אבל לא כמחויב. כי אם אתה אומר מחויב לי, אבל אני יודע שלא בטוח, שלא מחויב שזה יהיה, אז אתה מפחד. אז יש את הקונפליקט. מה אתם אומרים? רוצה להגיד משהו לגבי ה... יש את הנטייה, כאילו, דוגמה, ש... הנה, הייתה דוגמה אומרת, אוקיי, יש לי... הכל נהיה לי יודע שפתאום הכל אפשרי, אז כל הפחדים שלי צצים. ואז, הנה, הייתה, וכל הפחדים שלי, זה אפשרי גם, כל הפחדים שם צצו, ודאי, לא פחדת. כי יש הרבה אופציות. נכון, אבל כי אם הפחדים צצו, הפתרונות האפשריים צצו. אם כל הפחדים האפשריים צצו... אני חושב את הפחדים ולשמח ואין אפילו לרצות אותם. נכון. זאת אופציה. שזה בדיוק מה שאמרתי לה, לא? אבל זה רגע, אבל זה בדיוק מה שאמרתי לה. אמרתי לה שנכון שכל הפחדים צצו, אבל הוא אומר, אבל גם אפשרי שלא תפחדים מהם, שזה בדיוק מה שאמרתי לה. אפשרי שתביני שזה בכלל טוב אולי. שאת רוצה, אתה חושב, שאת מפעילה אותה. כן, מה אתה רוצה לשאול? הוא רוצה לשאול שאלה. לא, ציורי,
לחזק, כלומר. דבר. שלמעשה כאילו תראי שנגיד יש לנו כל מיני רעיונות, הדברים שמטרדים אותנו, שני הדברים שאמרתם, שמה שלפחות כאילו לטעמי כאילו העניין, זה שיש לנו רעיון, והעניין הוא שאנחנו רוצים להגיב אליו. כאילו נגיד הראש אומר משהו, הלב רוצה לעשות, להתייחס. אז אם את מנסה להתייחס למשהו שלא קורה, אבל הוא מחייב אותך, אז את נמצאת בי ודאות, כי את לא יודעת מה לעשות, אבל את רוצה לעשות משהו, וזה כאילו מכניס אותך לקרפה. אז אם תורי את האמת ותראי שכל רעיון שיש לך, אם הוא מחייב מציאות או לא מחייב מציאות, זאת אומרת, מחייב התייחסות שלי אליו, אבל אם זה משהו שלא קיים ולא קורה ולא הגענו אליו עדיין, זאת אומרת שאין אליו לא מחייב בכלל, זה לא פשוט. זאת אומרת, שפה מה שרציתי אולי לחדש או לחדד, שלכל רעיון שיש לנו בראש אמור להיות לו תכלית מציאותי. תכלית? תכלית או ההפך. תכלית זה אומר תיחום מסוים, תיחום זה אומר, הילדים לא בסדר, זה אומר מה אני צריכה לעשות עם זה. אני צריכה לפקוט, אני צריכה לטפל בהם, אני צריכה לברוח מהארץ, אני צריכה הולכת לישון, אני לא צריכה להתעלם מזה בכלל, אולי אין איזה משמעות. אבל ברגע שאנחנו מעלים כאילו את הסברה, או שיש מישהו בחדר או כאלה, זה, התכלית היא איך זה מפעיל אותי, מה המשמעות. עכשיו, אם זה בכלל משהו שלא קורה, ואנחנו בתוך הטרפה שלי יש משמעות, אז זה השלוש לשיבה. כל מה שהוא אומר שיש לך איזה בעיה, את הולכת צעד אחד אחורה, ואת לא יודעת מה לעשות עם הבעיה, אז הולכים צעד אחד אחורה, שואלים רגע, זה בכלל משמעותי, זה לא משמעותי, ואז את חוזרת לאיפוס, ואת לא יודעת, ואז את באיפוס. זה בדיוק כמו מה שאומר, לגבי הרעיון שלי, יש דבר שמחייב אותנו, זה דבר שהוא אפשרי. שהוא מחויב ואפשרי. והבירור הזה, כאילו, לסוף סך כאילו להבין, כאילו, מה קיים, מה לא קיים. זה מאמין אותך במקומך, זה מה שנקרא להיות בפרופורציה הנכונה. מחויב, אפשרי, אפשרי, מחויב. אוקיי, מה אתם אומרים? על ההיבט של איך בן אדם חווה את הקטע של המחויב והאפשרי. כשאתה מתחיל להתבונן על המחויב ואפשרי, מה זה גורם לך לחוות? נו? שוב אחר. מישהו מניסיונו האישי, בוא תגיד אתה משהו. כשאתה בודק את האפשרי והמחויב, מה זה גורם לך לחוות? מה שזה גרם לי לראות זה שמניח אני מרגיש רע. אז בסדר, כאילו, מה רע בלהרגיש רע? זאת אומרת, לא, זה לא, או אם אני מרגיש רע ואני אומר, אני מרגיש רע, אני רוצה, מחויב שאני ארגיש טוב, אז זה... זה גורם לך להרגיש רע. או אם אני מפחד, מה רע בלפחד? כאילו, המחשבה שמחויב ההפך, או משהו, או הרעיון הזה, זה מה שמכניס לקונפליקט. נכון, מה את אומרת? אני חושבת שזה פשוט, כאילו, זה שכולי פחות להילחם במה שקורה. אם אני נגיד בודקת משהו, ואני רואה שזה לא מחויב, שזה רק אפשרי, פחות אני כאילו הולכת בראש עם עצמי.